הסיבה האמיתית שאתם לא מצליחים להוריד כולסטרול זה לא שומנים אלא סוכר. כולם יודעים שצריך להוריד את הכולסטרול, אבל תכלס הרבה מאוד אנשים לא יודעים אפילו מה זה כולסטרול, כולסטרול טוב, כולסטרול רע. אז היום נדבר על מה זה בכלל כולסטרול ואיך אפשר להוריד אותו משמעותית בלי תרופות. וזה מאוד מאוד חשוב להבין את הדבר הזה, כי הסימן הראשון שיש לכם מחלת לב בהרבה מאוד מקרים זה פשוט מוות פתאומי מהתקף לב. אני דוקטור עמוד זיווב, מומחה בביולוגיה מולקולרית והיישום שלה בחיי היום-יום. עזרתי כבר לאלפי אנשים לשפר את החיים שלהם גם בגוף וגם בנפש, בעזרת טיפים פשוטים מהמדע המודרני, והיום אולי נעזור גם לכם. הגורם הגדול ביותר משמעותית למוות בעולם המודרני זה התקפי לב שנובעים מהיצרות הדרגתית של כלי הדם שמספקים דם ללב. אם היצרות היא מספיק גדולה, חלק גדול מהלב לא מקבל דם, הוא מפסיק לפעול, ואם לא פותחים את זה מספיק מהר, פשוט מתים. ומי אשם בהסתעדות העורקים הזאת? הכולסטרול, נכון? כי אכלתם יותר מדי ביצים ובשר. ובכן, גם היום, ב-2026, עדיין הרבה מאוד אנשים יענו על זה שכן, למרות שאין להם מושג ירוק על מה זה בכלל כולסטרול. אז נתחיל במה זה כולסטרול, ואז כמה טיפים מעשיים ויומיומיים, איך להוריד אותו משמעותית ובמהירות, ללא צורך בתרופות. הכולסטרול הוא מולקולה שומנית, ולא רק שהוא לא רע, אנחנו לא מכירים את החיים שלנו בלעדיו. זה מולקולה חיונית ביותר שהיא חלק אינטגרלי מהמבנה של הממברנות של התאים שלנו. חשוב להבין שהממברנה, שזה הגבול החיצוני של כל תא בגוף שלנו, זה לא סתם איזה שקית שסוגרת את התא, אלא זה מוח מאוד מאוד אינטליגנטי, שבעצם מכתיב את כל התקשורת של התא עם החוץ שלו, והתכונות הפיזיקליות שלה, כלומר כמה היא נוזלית וכמה היא גמישה, מאוד מאוד חשובות לתפקוד ולאינטליגנציה של הממברנה, והכולסטרול, שהוא חלק מאוד מאוד משמעותי בגמישות של הממברנה, יש לו תפקיד קריטי באינטליגנציה הזאת. אז מה לכל הרוחות הסיפור הזה עם כולסטרול טוב וכולסטרול רע? קודם כל, הכולסטרול עצמו הוא טוב, אנחנו לא מכירים את החיים בלעדיו. אבל יש פרדוקס מאוד מאוד מעניין, בגלל שהכולסטרול זאת מולקולה שומנית, וצריך להוביל אותה בזרם הדם, וזרם הדם הוא מימי. ואתם יודעים ששמן ומים הם מתחברים כמו שמן ומים, הם לא מתחברים טוב. אז בשביל להוביל מולקולות שומניות בזרם הדם, האבולוציה פיתחה מנגנון מטורף לחלוטין, של בעצם מבנים כדוריים, שהצד החיצוני שלהם זה חלבונים, שמסתדרים טוב מאוד עם מים, והשומנים ארוזים בחלק הפנימי של הכדור, ככה שהשומנים לא צריכים לגעת בדם. וככה אתה יכול לשנע שומנים בזרם הדם. דבר גאוני. הגופים הכדוריים האלה נקראים ליפופרוטאינים, כי הם עשויים מליפידים, שומנים ופרוטאינים חלבונים, ולמעשה מדובר על מערכת תובלה מטורפת במורכבותה, מערכת דואר של שומנים בזרם הדם שלנו, מהכבד לרקמות, מהרקמות לכבד, מכל מקום לכל מקום. הסוג הראשון של חבילות במערכת הדואר הזה נקרא LDL, Low Density Lipoprotein, מה שבדרך כלל האנשים קוראים לו הכולסטרול הרע. הוא מכיל מגוון שומנים כמו טריגליצרידים וכולסטרול, וקוראים לו low density, בעל צפיפות נמוכה, בגלל שריכוז השומנים בו גבוה, ושומנים, הצפיפות שלהם היחסית יותר נמוכה. אז בואו נדבר רגע על מה זה טריגליצריד, עוד שחקן מאוד חשוב. הטריגליצרידים למעשה זה צורת השומן הפופולרית ביותר, בה הגוף שלנו סופג שומן, מייצר, משנע ומאחסן שומן. זאת הדרך היעילה ביותר מבחינה אנרגטית ומבחינת מקום לארוז אנרגיה בגוף. התפקיד העיקרי של טריגליצריד זה להיות מחסן אנרגיה לעתיד, להבדיל מהכולסטרול שזה שומן מבני. טריגליצרידים, כמו כולסטרול, זה לא האויב, זה חומר שאנחנו לא מכירים את החיים שלנו בלעדיו, אבל עודף של טריגליצרידים בדם זה בהחלט דבר לא טוב. כמעט כל התאים בגוף שלנו יודעים לייצר לעצמם כולסטרול, המולקולה הזאת היא עד כדי כך חשובה, אבל אתר הייצור העיקרי של כולסטרול זה בכבד, ותפקיד מרכזי של ה-LDL זה לשנע טריגליצרידים וכולסטרול מהכבד אל הרקמות. סוג שני של ליפופרוטאין זה ה-HDL, High Density ליפופרוטאינים, הם נקראים High Density בגלל שריכוז החלבונים בהם יותר גבוה, ולכן הצפיפות שלהם היא יותר גבוהה. ה-HDL זכה לכינוי הכולסטרול הטוב, בגלל שאחד הדברים החשובים שה-HDL עושה זה בעצם מפנה עודף של כולסטרול וטריגליצרידים מהדם חזרה למחזור בכבד. אז כבר עכשיו אתם יכולים להבין שאם מישהו אומר לכם לקחת תרופות על סמך הכולסטרול הכללי שלכם בלבד, זה בלשון המעטה לא רציני, מכיוון שבעצם הוא לא עושה הבחנה בין ה-LDL ל-HDL, ויש מצב שה-HDL שלכם, הכולסטרול הטוב,
הוא יותר גבוה, ומכיוון שזה הבלוג שלי ואני יכול להגיד מה שאני רוצה, אז אני יכול להגיד במילים פשוטות שאת רמת הכולסטרול הכללית אפשר לדחוף לתחת. אז עכשיו בואו נדבר על חלקיקי ה-LDL שזכו בכינוי הלא מחמיא הכולסטרול הרע, ונתחיל במקור שלהם. אם אנחנו נבין למה בכלל הם מופיעים, זה מאוד מאוד יעזור לנו לשרוד בעולם הזה. כאשר אנחנו אוכלים יותר מדי פחמימות, יותר מדי סוכר, הכבד שלנו מייצר מעודף האנרגיה הזאת שומן. וזאת נקודה שמאוד חשוב להבין. הכבד שלנו יודע לייצר שומן מסוכרים. ולמה הדבר הזה קורה? זה פשוט קורה בגלל האבולוציה, בגלל העולם שממנו הגענו. בעולם העתיק שממנו הגענו, שלא היה לנו מקרר מלא בגלידות ועודף קלוריות שאנחנו לא צריכים לעבוד בשבילם, בעולם העתיק היינו צריכים לעבוד קשה בשביל לקבץ את הקלוריות שלנו, ולכן תנאי קריטי לשרידה היה היכולת שלנו לאגור כל מולקולה של אנרגיה שנכנסת לנו לגוף, לא לבזבז כלום. כלומר, כאשר אנחנו מקבלים עודף של אנרגיה, למשל שפע של סוכרים, אנחנו משתמשים באותו רגע במה שאנחנו צריכים בשביל לחיות באותו רגע, ואת שאר האנרגיה אנחנו חוסכים לעתיד, והדרך היעילה ביותר לחסוך את זה, זה לייצר מזה שומן, כלומר טריגליצרידים. כאשר אנחנו צורכים פחמימות שמתפרקות לסוכר, רמת הסוכר בדם שלנו עולה, ואז רמת האינסולין עולה, ואינסולין מעבר לזה שזה המפתח שיודע להכניס את הגלוקוז לתוך התאים שישמש כמקור אנרגיה, אינסולין זה הורמון אגירה. כלומר, בכל רגע של רמת האינסולין שלנו עולה, הגוף שלנו מפרש את זה כאילו ברגע זה יש שפע, ואתה הולך לאחסן בתור שומן את כל העודף של השפע הזה. רמה גבוהה של אינסולין זה תנאי הכרחי לייצור שומן. עכשיו אתם כבר יכולים להבין למה כבד שומני, שרק לפני 40 שנה היה נחלתם הבלעדית של אלכוהוליסטים כבדים, היום זו מחלה מאוד נפוצה אצל ילדים שאוכלים יותר מדי סוכר. אז צרכנו יותר מדי פחמימות וסוכרים, והכבד שלנו מייצר מזה יותר מדי שומן, אבל יש גבול גם כמה שומן הכבד שלנו מסוגל לאחסן בתוכו, ואת העודפים הוא שולח החוצה בתור חלקיקים שנקראים VLDL, Very Low Density Lipoproteins, שמכילים בעיקר טריגליצרידים, כלומר עודפי שומן, ככה ששאר הגוף יוכל לאחסן אותם או להשתמש בהם. תוך כדי טיול בגוף ופריקה של מטען הטריגליצריד, ה-VLDL הולכים ונתכווצים ונהיים קטנים יותר, וככה נולדים ה-LDL, או בשמם הכולסטרול הרע. אז עכשיו בואו נדבר רגע למה בכלל הם נקראים הכולסטרול הרע. מה הבעיה בחלקיקים הקטנים של ה-LDL? ובכן, במקרה הזה הגודל כן קובע. ככל שחלקיק ה-LDL קטן ודחוס יותר, הסיכוי שלו לחדור את דופן כלי הדם ולהשתקע בה ולהתחיל תהליך של הסתיידות הוא יותר גדול. למה? תחשבו שאני זורק על חלון כדור טניס שהוא קטן וקשה, או שאני זורק עליו כדור ים שהוא גדול ורך ותפוח. ככל שהכדור קטן ודחוס יותר, הסיכוי שלו לשבור את החלון יותר גבוה, ותהליך דומה קורה בכלי הדם שלנו. ככל שהחלקיקים קטנים ודחוסים יותר, הסיכוי שלהם לחדור את דופן כלי הדם ולהשתקע בו יותר גבוהה. כלומר, הסוג המזיק ביותר זה לא ה-LDL באופן כללי, אלא החלקיקים הקטנים והדחוסים שנקראים Small Dense LDL. בנוסף לזה שהחלקיקים הקטנים האלה יכולים להיכנס לדופן כלי הדם, המבנה שלהם והתכולה שלהם, כל מיני שומנים, גם מתחמצן ביתר קלות, כלומר מתקלקל, ואז באים תאים של מערכת החיסון בשביל לבלוע אותם ולנקות אותם, וכל הדבר, הדלקת המקומית הזאת, זה בעצם התחלה של הסתיידות. ודבר מאוד מאוד חשוב להבין לגבי הסתיידות עורקים, שזה לא סתם איזה גוש של לכלוך, מדובר על תהליך דלקתי, חי ואקטיבי. למעשה זה יותר חצ'קונים בדופן כלי הדם מאשר גוש של לכלוך. וזה דבר שמאוד מאוד חשוב להבין, בגלל שאנחנו מבינים שמדובר על תהליך דלקתי. יש לנו הרבה מאוד כלים יעילים ופשוטים בחיים, איך להוריד ואפילו להחזיר אחורה תהליך דלקתי בדופן כלי הדם שלנו, ומי שעוד רוצה עוד הרבה מאוד כלים בתחום הזה, יש לי קורס שלם שנקרא איך להאט את ההזדקנות, ואני אשאיר קישור בתיאור הסרטון למי שזה מעניין אותו. ועכשיו אנחנו ממש מגיעים ללב העניין, מה גורם לחלקיקי LDL תמימים יחסית להפוך ל-Small Dense LDL קטנים, דחוסים ומזיקים. ובכן, כאשר אנחנו צורכים באופן כרוני יותר מדי פחמימות, והכבד שלנו מייצר מהם יותר מדי שומן, ואז הופך גם לכבד שומני, את העודפים הוא כאמור שולח החוצה
בעזרת VLDL, Very Low Density Lipoproteins. למעשה ההרכב השומני העיקרי של ה-VLDL האלה זה טריגליצריד. כשאתם מודדים טריגליצרידים בדם, מה שאתם בעצם מודדים זה VLDL. עכשיו, בגלל תהליך מאוד מאוד מורכב מולקולרית שלא ניכנס אליו עכשיו, כאשר בדם שלנו יש יותר מדי טריגליצרידים, הדבר הזה משנה את ההרכב של ה-LDL, והופך את חלקיקי ה-LDL התמימים יחסית ל-Small Dense LDL, דחוסים ומסוכנים. כלומר, מסקנת העל היא שמה שמעוות במיוחד את פרופיל השומנים שלכם זה צריכה של יותר מדי פחמימות פשוטות, יותר מדי סוכרים. והנה מחקר מאוד מאוד חשוב שהראה שדיאטה שהיא עשירה מאוד בסוכרים אבל נמוכה בשומן, מעלה את רמת הטריגליצרידים בדם בעקבות ייצור מוגבר של טריגליצרידים בכבד. לסכם את כל זה במשפט אחד, האויב הגדול שלנו זה עודף טריגליצרידים בדם, שגורם לחלקיקי LDL גדולים להפוך לקטנים ודחוסים ומסוכנים. ועכשיו שאלה עקרונית ביותר, למה לכל ארוחות אכילה עודפת של סוכר גורמת לכבד שלנו לייצר יותר שומן? במצב של תנגודת לאינסולין, כלומר שיש אינסולין אבל התאים שלנו לא מגיבים אליו מספיק טוב, ואחד המניעים הגדולים לתנגודת לאינסולין זה פשוט צריכה עודפת של סוכרים ופחמימות פשוטות בחיים שלנו, אז במצב כזה של תנגודת קורים שני דברים. דבר ראשון, אחד הדברים המעניינים ביותר שהכבד שלנו יודע לעשות זה לייצר גלוקוז. וזאת סיבה עיקרית למה אנשים יכולים לצום צומות מאוד מאוד ארוכים ועדיין לשמור על רמת סוכר בריאה בדם, בגלל שהכבד מייצר גלוקוז. העניין הוא שכאשר אנחנו בריאים והתאים שלנו רגישים לאינסולין, הכבד שלנו יפסיק לייצר גלוקוז במצב שהגלוקוז שלנו גבוה. במצב של תנגודת לאינסולין, אפילו שהגלוקוז בדם שלנו, סוכר הדם, אפילו שהוא גבוה, הכבד שלנו ממשיך לייצר ולייצר סוכר. ואז יש לנו רמה גבוהה של סוכר מהסוכר שאנחנו אוכלים, רמה גבוהה של סוכר מהסוכר שהכבד מייצר, ואז הכבד חוסך את הסוכר הזה בצורת טריגליצרידים, ובנוסף משחרר אותם בצורה לא בריאה לזרם הדם. אחרי ארוחה, כאשר רמת האינסולין עולה, הכבד שלנו בדרך כלל חוסך את השומן הזה, את הטריגליצרידים בתוך עצמו, והוא ישחרר אותם לזרם הדם בלילה כאשר רמת האינסולין ירדה. במצב של תנגודת לאינסולין, הכבד שלנו משחרר את הטריגליצרידים האלה לזרם הדם באופן רצוף, ואז אנחנו מקבלים רמה גבוהה של שומנים, טריגליצרידים בזרם הדם. וזה מחקר חשוב מאוד של חוקר חשוב מאוד, רוברט לוסטיג מאוניברסיטת סן פרנסיסקו, שהראה שניתן להפחית באופן משמעותי את רמת השומן בכבד השומני של ילדים ב9 ימים בלבד של הפחתה של סוכרים. ועכשיו שאלה מאוד חשובה, מה קורה לשומן שאנחנו אוכלים? השומן שאנחנו אוכלים נספג מהמעי בצורת חלקיקים מאוד מאוד גדולים שקוראים להם קיילומייקרונס, שנודדים מהמעי ללימפה לזרם הדם, ואז הם פורקים את השומנים שלהם ברקמת השומן והשרירים שיוכלו לשמש לאגירה או כמקור אנרגיה, ומה שחשוב להבין לגביהם זה שאורך החיים שלהם הוא שעות ספורות בלבד. הם פורקים את המטען שלהם והולכים למחזור בכבד. השומן בעצם נמצא בתוך החלקיקים האלה בצורה של טריגליצרידים, אבל מכיוון שאורך החיים של הקיילומייקרונס הוא כמה שעות, הטריגליצרידים שאתם מודדים על צום בבוקר, זה לא הטריגליצרידים שאתם אכלתם, כי הם כבר נעלמו מזמן מזרם הדם. הטריגליצרידים שלכם בבוקר זה הטריגליצרידים שהכבד שלכם ייצר, לא מה שאכלתם. כלומר, רמת הטריגליצרידים שלכם בבוקר היא בעצם אינדיקציה מאוד מאוד מעניינת למה הכבד שלכם עושה עם הסוכר שאכלתם. עד כאן התיאוריה, ועכשיו נעבור לפרקטיקה. מה אנחנו צריכים לבדוק, ו4 צעדים מה אנחנו יכולים לעשות בשביל לשפר את פרופיל השומנים שלנו במהירות וללא צורך בתרופות. יש פרמטר פשוט מאוד וקל מאוד לחישוב, שהוא היחס בין הטריגליצרידים ל-HDL. במילים פשוטות ופשטניות זה היחס בין הרעים לטובים. אנחנו רוצים את היחס הזה כמה שיותר קטן. אם אפשר שיהיה נמוך מ1.5 זה מעולה, כי אנחנו רוצים כמה שפחות טריגליצרידים בזרם הדם שגורמים לחלקיקים להיות קטנים ודחוסים יותר, וכמה שיותר HDL שמנקה את הדם שלנו מעודף שומנים. יחס של 2 ומעלה, כלומר למשל טריגליצרידים 120 ו-HDL 60, כבר מעלה את החשד לתנגודת לאינסולין,
ולקיום של כמות גדולה מדי של החלקיקים הקטנים המסוכנים, ה-Small Dense LDL. הנה מחקר חשוב מאוד שמלמד אותנו שהיחס הזה, שהוא כל כך פשוט לחישוב, הוא מהווה אינדיקציה טובה לתנגודת לאינסולין. אז הבנו על קצה המזלג למה תנגודת לאינסולין מעלה את רמת הטריגליצרידים, אבל מסתבר שתנגודת לאינסולין גם מורידה את ה-HDL, והנה מאמר סקירה חשוב בנושא הזה. מכיוון שהיחס טריגליצרידים ל-HDL הוא גם מדד חשוב לנוכחות של Small Dense LDL, פשוט לא יכולתי לעצור בעצמי לשים לכם סרטון של Small Dense LDL. ועכשיו לפרקטיקה, הדבר החזק ביותר והמהיר ביותר שאנחנו יכולים לעשות זה להפחית מאוד צריכה של סוכרים ופחמימות פשוטות, והנה מחקר שמראה שהפחתה של פחמימות פשוטות מפחיתה מאוד את רמת ה-LDL המזיקים הקטנים והדחוסים. והנה עוד מחקר שמראה שיפור בפרופיל של ה-LDL בעקבות דיאטה ים תיכונית דלת פחמימות, ודיאטה ים תיכונית זאת דיאטה מאוד מגוונת, טעימה, דיאטת אבותינו, זה לא דבר מגביל במיוחד. ומכיוון שאפשר לשפר את פרופיל השומנים שלנו תוך חודש אחד בצורה משמעותית על ידי הפחתת פחמימות, בואו נדבר מבחינה פרקטית מה הכי חשוב להוריד. אז הדבר הכי מזיק בכלל הבריאות שלנו מהבחינה הזאת ולפרופיל השומנים שלנו זה משקאות מתוקים. כאשר סוכר מגיע אלינו בצורת נוזל, הוא נכנס בצורה מהירה ביותר מהמעי שלנו לזרם הדם, כי הוא כבר מומס לחלוטין. הדבר הזה יוצר פיק מאוד גבוה ומאוד מהיר של סוכר, לאחריו פיק מאוד גבוה ומהיר של אינסולין. זה דרייבר מאוד חזק לתנגודת לאינסולין ולכבד שומני, כאשר אנחנו עושים את זה כרונית בחיים שלנו. עוד נקודה שמאוד חשוב להבין זה שהסוכר שמשתמשים בו להמתקה של משקאות קלים, זה או סוכר שאנחנו מכירים אותו, הסוכר השולחני, שזה בעצם מולקולה אחת של גלוקוז עם מולקולה אחת של פרוקטוז, דו סוכר, או במצב יותר גרוע, דבר שהתעשייה משתמשת בו הרבה מאוד, זה מה שנקרא High Fructose Corn Syrup. זה איזשהו נוזל סוכרי שמכיל אפילו כמות יותר גבוהה של פרוקטוז, ואנחנו יודעים כבר מזמן שאחד, פרוקטוז מעלה מאוד את ייצור השומנים בכבד, ולכן תורם לכבד שומני. ושתיים, שורה תחתונה, פרוקטוז מעלה את רמת הטריגליצרידים בדם ואת רמת ה-Small Dense LDL, ה-LDL הקטן, הרע והמזיק. אגב, זה כמובן קורה שפרוקטוז מגיע בצורתו מזוקקת, בצורת סוכר או סירופ. זה לא קורה כאשר אנחנו אוכלים פירות בגדול. באופן כללי ולרוב האנשים פירות זה דבר מועיל. מי שמעניין אותו, יש לי סרטון שלם על מה ההבדל בין פרי לסוכר. עוד דבר פרקטי למי שממש בא לו לצרוך משהו מתוק שהוא שותה את המשקאות שלו, זה להחליף את הסוכר באלולוז. אלולוז זה ממתיק טבעי, שלמעשה הוא אפילו בריא, והיום כבר ניתן להשיג אותו בקלות בחנויות טבע. הצעד השני המאוד משמעותי שאפשר לעשות אחרי הפחתה במשקאות מתוקים זה להפחית קמחים, בעיקר קמח לבן. צריך להבין שהחלק הלבן שממנו עושים את הקמח הלבן, החלק הלבן של החיטה, 70% ממנו זה עמילן. כלומר, הדבר הזה תוך שניות הולך להתפרק במעי שלכם ל-70% גלוקוז, סוכר. שאתם מחזיקים ביד שלכם כיכר של קמח לבן, 70% מהמסה הולכת להתפרק במעי שלכם לסוכר טהור. ולכן ככל שאנחנו נפחית בחיים שלנו יותר קמח לבן, אנחנו נפחית מאוד את עומס הסוכר על הכבד שלנו, וזה גם באופן טבעי יפחית מהדיאטה שלנו מלא ג'אנק שמכיל קמח לבן בכל מיני צורות, קרקרים ומלא צורות שונות. הרגל קטן שלישי שאנחנו יכולים להוסיף לחיים שלנו זה לעשות צום לסירוגין בצורתו העדינה ביותר, שזה להאריך את צום הלילה ל-12 שעות. כלומר, אם הפסקתי לאכול ב-9 בערב, אני לא אוכל לפני 9 בבוקר. זה ממש קל מאוד לעשות. אני אישית חי ככה שנים, ואני חושב שאפשר להמליץ על הדבר הזה בגדול לכולם. שימו לב שאני אומר להמליץ לכולם, אני לא מדבר על 16-8, שזה צורה יותר חזקה של צום לסירוגין, שעל זה יש דעות לכאן ולכאן. 12-12, אני לא ראיתי בחיים שלי איזשהו מאמר שאומר שיש לזה איזשהו אפקט שלילי כלשהו, רק תועלת. והנה מחקר מאוד יפה שהראה שהצורה העדינה הזאת של צום לסירוגין 12-12 מורידה משמעותית את הטריגליצרידים ואת ה-LDL ומעלה את ה-HDL, הכולסטרול הטוב. הדבר הבא שאנחנו יכולים לעשות שמשפר משמעותית את פרופיל השומנים שלנו זה להכניס לחיים שלנו מעט ספורט. ואני יודע שהרבה מאוד אנשים מאוד לא אוהבים לשמוע את זה, שאני רק אומר ספורט ישר מזפזפים לסרט הבא, אבל מה שחשוב זה שמעט ממש מספיק לנו. הנה מאמר מאוד יפה שהראה שבסך הכל 3 פעמים בשבוע של חצי שעה הליכה מהירה
מורידה לנו את ה-LDL והטריגליצרידים ומעלה לנו את ה-HDL. וזה בסך הכל 3 פעמים בשבוע של הליכה מהירה, שזה גם דבר שיכול להיות ממש נחמד לעשות אותו עם חברים. מעבר לזה שזה משפר לנו את הפרופיל השומני, זה משפר לנו כל אספקט בבריאות הגוף והנפש. ההליכה הזאת היא הרבה יותר דרמטית לבריאות המוח שלנו והמצב רוח ממה שאתם חושבים. לסיכום, אם אתם תשלבו את הכלים האלה, צום לסירוגין, הפחתת פחמימות ומעט פעילות גופנית, אתם תשפרו את הפרופיל השומני שלכם, אבל לא רק את הפרופיל השומני שלכם, אתם תשפרו את כל המטאבוליזם שלכם, כלומר, את האופן שבו הגוף שלכם מפיק אנרגיית חיים מהמזון שאתם אוכלים. ושהגוף שלנו מפיק יותר טוב אנרגיית חיים, הדבר הזה מתבטא בחיים, גם בהווה וגם בעתיד. כלומר, הקומבינציה הזאת זה אחד הדברים הבריאים ביותר שאתם יכולים לעשות לגוף שלכם בלי תרופות. וכמו תמיד, אם אתם חושבים שהמידע בסרטון הזה הוא מועיל, אתם למעלה ממוזמנים לעשות שיתוף לפחות לבן אדם אחד שאתם אוהבים, ושאתם חושבים שזה יכול להועיל לו. תהיו בריאים ושמחים, ויאללה ביי.